רגע לפני סיום, נרצה להודות לכל עובדי הקריה האקדמית אונו ולעומדים בראשה, אשר מלווים אותנו באהבה, ביומיום וגם בהפקת אירועי העשור, בהובלת איילה רשף, דוברת הקריה. תודה גדולה גדולה. תודה לוועדת העשור שלנו, אשר נרתמה מכוחה וממרצה להפקת האירועים השונים. ותודה גדולה למשפחת רואים רחוק. כן, כן, הכוונה אלינו, כל היושבי האולם. תודה ולהתראות בחגיגות ה-20. אני מזמינה לבמה... רגע, רגע. לא סיימנו? אני חושב, אפשר לראות שכולם הגיעו בעקבות התוכנית הגדולה והמדהימה הזאת. בדרך כלל אני לא קורא מנייר, אבל אני מתרגש יותר מדי. אז למי שלא מכיר אותי, אני אלעד שטיינמץ, אני בוגר מחזור ב', שירתי ב-9-10. כרגע אני עובד ברשות מקרקעי ישראל, ואני גם מדריך ומאמן כושר בתוכנית. תקשיבו, אני תמיד הסתכלתי על מפקדים אחרים, ואני אומר, מה יש כל כך להתרגש את זה? כולי רועד עכשיו, אני כאילו בהלם לגמרי. אני אגיד כמה מילים. לפני שאני הייתי בתוכנית, לא יכולתי להאמין שאני אגיע ויעשה חצי ממה שאני עושה עכשיו ושאני אהיה בעמדה הזאת. התוכנית נתנה לי המון תקווה וכלים לחיים. התוכנית הזאת היא גם ובעיקר משפחה בעיניי. היום באירוע המכובד והמרגש הזה, אני רוצה לדבר בכל שמות בוגרי התוכנית ולהגיד תודה באופן אישי לטל, ליאורה ואפרת. טל היקר, רק אדם עם לב כל כך רחב יכול להקים ולהוביל תוכנית שכזאת. אתה מודל חיקוי לכולנו. אתה תמיד מאמין בנו, מלמד אותנו, לא לוותר. אני יכול לומר שהאמונה הזאת הפכה אותי לאדם טוב יותר. תודה רבה לך. ליאורה היקרה, גם עבורנו הבוגרים, היית אולי יותר מאחורי הקלעים, אבל ראינו את כל החריפות החכמה, המחשבה, הפרטים, השאיפה, והשאיפה הגבוהה. אנחנו יודעים כמה נלחמת עבורנו, תשמעי, ממש פייטרית, אין לי מילים אחרות לומר את זה. ואנו מוכרי תודה מכל הלב על כל ההשקעה שלך בנו ובעתידנו, תודה לך. אחרונה ולגמרי חביבה, אפרת. אפרת שמכירה לעומק כל חייל וחייל לאורך העשור הזה, פשוט מלכה. היית עבור רבים מאיתנו אוזן קשבת, וגם ידעת להציב גבולות שצריך, מי כמוני יודע. וחשבת איתנו על פתרונות יצירתיים, כשהיה נראה והדרך היא ללא מוצא. עבורי באופן אישי, גם הגשמת חלום וגם גרמת לי למצוא חלום חדש בשנה האחרונה. תודה רבה לך. לסיכום, המון תודה על תוכנית מדהימה, נותנת, אוהבת, מקבלת, מלמדת, בונה, והכי חשוב מכולם, תוכנית עם לב. תראו כמה אנשים באו לפה, באמת פשוט הסתכלו מסביבכם, ימינה, שמאלה, אחורה, קדימה, כמה אנשים באו לפה וכולם כי הם מעריצים, אוהבים ומעריכים את התוכנית. תודה רבה.